אדורה, לאט לאט. זה לוק שנראה לי טיפה יוצא דופן. זה היה שם עם... יוני, עם המדרגה, תן לו יד, תעשה את זה. מדרגה, בדרך כלל אנחנו נוהגים להזהיר פה מהמדרגה. שלום, מי כבודו? אני חביב אברהם מראש העין. נעים מאוד. אתמול דיברתי איתך, ביום שישי דיברתי איתך, ואמרתי לך שאתה... שאתה רוצה לבוא, אמרתי לך, תבוא. נכון. אוקיי. קודם כל ברכה לכל הערוץ. בדרך כלל אני לא עונה לטלפונים, אבל כל כך התקשרת הרבה פעמים, אמרתי, טוב, אולי קרה משהו. כן. אני מברך את כולם, את ערוץ 14, שהוא נותן לנו את האור, מביאים את הדברים אמת. ואני עכשיו ראיתי, מסתכל על הקבוצה הזאת, איזה רוגע, איזה דיבורים, איזה מילים יפות. לא כמו אלה שמוציאים רע על מהפה יומם ולילה. ואני באתי היום... ואני אחזיק לך. ואני באתי היום להביע, אבות ואמהות של חמשת ילדי תימן, שהם לקחו אותם ומכרו אותם, וחלק מהם ניתחו אותם. והרב משולם זכור לתחייה, הוא היה יחיד, ועלו עלילה עליו, על הרב משולם, וכניסו לבסור משם רואה סחי. הקימו ועדות ועוד ועדות, ועדה ועוד ועדה, כלום. והיום רוצים גם להקים ועדה לשביעי באוקטובר. מי מאמין להם בוועדות האלה? כמה ועדות יכולים לעשות? זה שטויות ובוקמיס. הם אלה ששולטים על המדינה. כל אלה שמפגינים ועושים את כל הדברים האלה. ואני רוצה להגיד לביבי נתניהו. לסיום, כן. אני רוצה להגיד לביבי נתניהו. תעשה מה שצריך לעשות. אל תסתכל שהם יפגינו. מה יפגינו? את היועצת המשפטית הזו של סנואר, צריך לבטר אותה, זה הכל. אני מודה לכם. תודה. מה עם הברכה? תודה רבה. השם יברך אתכם בכל מעשה ידיכם. תן לו יד במדרגה. איצקו, תן לנו לפיד לאלי חייבים. לפחות לפיד לאלי.